חשבנו בשבת קודש, נסתכל על אברהם אבינו. כל הדברים שאברהם אבינו בחיים עשה, הוא לא הביא אותם לתכלית ממש. באו אליו מלאכים לבית, מה עשה אברהם אבינו? הביא להם לאכול. מי זה אותם מלאכים? הם לא בני אדם, הוא חשב שהם בני אדם. הם נהנו מאותו אוכל? הם לא נהנו. נשרף בפה שלהם, הם היו מלאכים, מלאך לא אוכל. הם לא אכלו, הם לא נהנו. אז אברהם אבינו השתדל, טוב, השתדל, השתדלות גדולה. מה יצא מזה? במציאות כן, ברכות, דברים גדולים, עשה דברים גדולים, אבל בשורה האחרונה לא יצא מזה כלום. הם אכלו המלאכים הכל, אבל הם לא אכלו ונהנו מזה, כי זה דבר שהם מלאכים ואין להם אכילה. אברהם אבינו התפלל על סדום, יצא מזה משהו? כלום, סדום נחרבה. אברהם אבינו קחנה את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, הלך לעקדת יצחק. דבר עצום, ניסיון העשירי. הוא עקד את יצחק? לא. נסתכל ונראה דבר מפחיד, שהקדוש ברוך הוא לי בבית, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. אתה תעשה את הכל בלב שלך מכל הכוח, בכל הכוח, בכל ההשתדלות. מה יצא בסוף זה של הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו זכה לכל מה שזכה רק על השתדלויות. איפה מעשים? איזה מעשים? כן, הוא קירב אנשים, עשה ועשה ועשה, אבל הדברים הגדולים, הוא עשה השתדלות בלי מעשה. אתה תעשה השתדלות, השם יעזור לך. אתה תרצה, אתה תשתדל, אתה תתפלל, אתה תקווה לשם, בוא תשתדל, בוא תשתדל, ובסוף השם יעשה את הטוב. אל תסתכל מה יצא לך מהדבר. מי שמסתכל שורה האחרונה מה יצא לי, הוא טועה. אדם צריך להסתכל מה השתדלתי, מה התכוונתי, מה רציתי, כמה כוחות נפש השקעתי במה שאני רוצה. על זה הסתכל האדם. אפשר להביא מזה ראייה עצומה. כתוב שבמי המבול, היה מבול גדול, כל העולם נחרב, הכל היה מלא מים. ואז נוח שלח את היונה. היונה יצאה, הסתובבה, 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 לא מצא כלום. חזרה היונה, יש פה אלשיך הקדוש, יש פה כמה מפרשים שאומרים מה קרה בדיוק עם היונה. בפסוק כתוב, וישלח ידו ויקחיה ויביאה אל הטבע. מפרשים אומרים, ואורך עם הקדוש, כמה מילים תמונים במילים האלה, וישלח ידו, ויקחיה, ויביאה אל הטבע. כל מילה בתורה היא מדוקדקת, דקדוק עצום שאין לו שני. חלק מהמפרשים אומרים, היונה עפה, אכל, יונה, נוח שלח אותה לבדוק האם יש מבול או הפסיק המבול, אפשר לצאת מהטבע, אי אפשר לצאת מהטבע. הסתובבה, לא מצא כלום. התקרבה לטבע, עכשיו בן אדם ששולחים אותו, הולך תעשה שליחות, הוא עשה השתדלות גדולה אמיתית ולא הצליח. אז מה, נבייש אותו?